G voice tracks. יש קורונה באוויר ואין לאן ללכת, אין בילויים, אין נציאות, אין כוח, רק לכתוב, רק לקרוא ספרים, רק לצפות בסדרות במחשב. יש עוד דברים לעשות, לבשל, לאפות, להיות רגועים, שלווים מהזמן שנותר כל הדרך בה אפשר. יש לתייג את התמונות בפלאפון, לעשות בוק, לשלוח, להתחבר, לא לריב בין לבין. יש להעריך אחד את השני וזה כיף להיות אני. וזה כיף להיות אני. איזה כיף להיות אני. יש עוד דברים לעשות, לבשל, לאפות, להיות רגועים, שלווים מהזמן שנותר כל הדרך בעל אפשר. יש עוד דברים לעשות, לבשל, לאפות, להיות רגועים, שלווים מהזמן שנותר כל הדרך באפשר. יש את הילד תמונות בפלאפון, לעשות בוק, לשלוח, להתחבר, לא לריב בין לבין. יש להעריך אחד את השני וזה כיף להיות אני. וזה כיף להיות אני. וזה כיף להיות אני. כי יש קורונה באוויר ואין לאן ללכת, אין גילויים, אין יציאות, אין כוח, רק לכתוב, רק לקרוא ספרים, רק לצפות בסדרות המחשב.